שלום ולילה טוב, אנחנו חדשות הלילה, מיד נהיה כאן עם סיכום חדשות היום ומיטב הפרשנים והאורחים. אך קודם, דברים מעומק ליבי אליכם. לפני קצת פחות משנה פרצה במדינת ישראל מלחמה, ייתכן שאולי הקשה ביותר מאז תקומתה. מלחמה בה נגבו קרוב ל-5,000 קורבנות. כמו בכל מלחמה, ככל שהתעצמה, כך גם היא הסתבכה. המלחמה אינה נחלת עם ישראל היושב בציון בלבד. היא מלחמה גלובלית אשר הקטה שוק על ירך במקומות רבים בכדור הארץ, בחלקם בצורה קשה שבעתיים מבארצנו. כעת אנו נמצאים בשיא המלחמה, כאשר מבלי שנשים לב, היא לא המלחמה אליה נכנסנו לפני כשנה. יש מוטציות ויש שינויים להם במשרד הבריאות משוועים לפתרונות אשר ללא ספק יימצאו בידיהם, אך לכך נדרש עוד זמן. וזמן כעת הוא שם המשחק. זמן בו עלינו להיות בסדר, בסגר, כדי שבעזרת השם הכל יהיה בסדר. אני, הלל, נלחמתי בעבר במערכות צבאיות. היו סביבי לוחמים שהיה קשה להם לסחוב משקל, היו כאלה שהתגעגעו לבית, כאלה שגם סבלו ממצב רוח ומצב נפשי ירוד. אל כולם כאחד, ליבי יצא. אך היחידים שעניינו אותי וגם את מקבלי ההחלטות, כי כך צריך במדינה שמקדשת את החיים להיות, הם החללים ומשפחותיהם. גם במלחמה הזאת, השיקול למנוע כמה שיותר חללים נפטרים ולמנוע כמה שיותר משפחות שיאבדו את היקרים להם מכל, הם השיקול העיקרי. עכשיו נותר לבחור, לנשוך שפתיים, כנראה רק עוד קצת, ולהקשיב לדרג המקצועי שעד כה לא טעה אף פעם, או ללכת אחר גיבובי השטויות והשיקולים הפוליטיים שעלולים להשית עלינו אסון? נקווה שגנץ וחבורתו יתעשתו ויבחרו נכון. וכעת למבזק חדשות היום. מעל 10,000 ערבים השתתפו הערב בהלוויה המונית בתמרה, וחלקם אף התפרעו והשחיתו רכוש ציבורי רב, לאחר שאמש מת תושב היישוב, לאחר שמספר עבריינים פתחו באש לעבר שוטרים. הנה דברים אותם אמר בנושא הערב בסיפור המרכזי, השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה. בערב הגיע האירוע הזה, שבמסגרתו עבריינים פתחו באש מ-M16, שהם נסעו לעבר שוטרים שהזדהו כאנשי משטרה, נוצר קרב יריות למעשה שאליו נקלע באמת אחמד חיג'אזי, שאני גם מכאן מביע בפני בני משפחתו את צערי. אני חושב שאני אומר זאת בשם רוב אזרחי ישראל, אם לא כולם, כולם. אבל בהחלט, כשאתה שואל איך צריך היה השוטר להתנהג כשפותחים לעבור באש, אז בהחלט לחתור למגע, להשיב, זה מה שהוא עשה. חבל שבאמת אנשים נהרגו בדוץ, מה שקורה בלודג', מה שקורה בתל אביב, מה שקורה בנגב, זה בכלל, זה צריך לומר, אנשים, האירועים... מדינה אחרת. זה מדינה אחרת, מדינה עם פרוטקשן. אני רוצה להבין, אולי אתה, אולי שצריכו להסביר לך, מה קרה? בגלל שהמשטרה צריכה לחסל את כל כנופיות הפשע הישראליות, היהודיות, לתוך הוואקום האלה נכנסו כנופיות הפשע הערביות, והיום אנחנו במרצב שהן בעצם שולטות בשוק פשע המאורגן המקומי? אכן, לצערי זה המצב, אבל כפי שטיפלנו בארגוני הפשיעה שהזכרת, נטפל גם בארגוני הפשיעה הללו, ואני אומר לך את זה באחריות. אני רואה את הפעילות המשטרתית, אני רואה את התוכניות, אני רואה את היכולות, הטכנולוגיות, המבצעיות, המודיעיניות, ואני יודע שתבוא בשורה, אנחנו צריכים קצת סבלנות. קצת סבלנות. מגפת הקורונה ממשיכה להקות בארצנו. 4,886 אזרחי ישראל נפטרו מאז פרוץ המגפה, כאשר מספר החולים הקשים עומד נכון להלילה על 1,113, אשר מתוכם 404 חולים מוגדרים במצב קריטי. לצד הנתונים הקשים, גם בשורות טובות, כל הנוגע למגפת הקורונה. מספר המתחסנים עומד על כ3,200,000 במנה הראשונה, וכ1,900,000 במנה השנייה. הערב נשאו הצהרה לתקשורת ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר שר הבריאות יולי אדלשטיין. הנה קטע מדבריהם. כל יום קובע. הנה הוויכוח שהיה בממשלה, פשוט להבין את זה. הנה המשמעות של עוד 3 ימי סגר, זה עוד כ200,000 איש אנשים מוגנים. כלומר, אנשים שעברו את החיסון השני פלוס שבוע. עוד 200,000 איש, מתוכם 120,000 איש
אנשים מעל גיל 50 פלוס. זאת אומרת, מעל גיל 50. פשוט הצלת נפשות. אחרי הסגר הארוך והקשה הזה, אם אנחנו פותחים לקראת סוף השבוע, כולנו נראה מגעים חברתיים עם המשפחה, עם החברים, אין סוף. מסחר, במידה ויפתח, ימשוך אליו מיליוני אנשים. היום הזה יכונה בהמשך יום שישי השחור. וכעת לנושאים הפוליטיים. 48 שעות לתום מועד הגשת הרשימות לכנסת ה-24, בכל הנוגע למפלגות הציונות הדתית, עושה רושם שאין בשורות איחוד משמעותיות על הפרק. מוקדם יותר דיווחנו בחדשות 20 בדיגיטל על כך שיושב ראש עוצמה יהודית איתמר בן גביר קרא לבצלאל סמוטריץ' להיפגש עמו לצורך מסע ומתן עוד הלילה, ואף הדגיש שמה הדבר לא יקרה, מדובר באסון לעם ישראל כלשונו. בקרב האיחוד הלאומי לא הגיבו לדברים. ובצד השמאלי של המפה הפוליטית עושה רושם שגם אין בשורות של ממש. חברת הכנסת מרב מיכאלי, יושבת ראש מפלגת העבודה, קיימה פגישה עם רון חולדאי, כך לפי גורמים בסביבתה, בה הוצע לו להיות משוריין במקום השני במפלגתה. חולדאי טרם השיב להצעתה, ואף עשוי לבסוף לפרוש מהמרוץ לכנסת. ומהפוליטיקה לביטחון, קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, עתה עם הפרטים על כל ההתפתחויות וההתרחשויות. אז מה היה לנו במשך היממה האחרונה? צה"ל מאבד שלושה רחפנים בשלוש היממות האחרונות. זה מתחיל ביום ראשון בבוקר, וגם הבוקר הזה מעל שמי רצועת עזה, כאשר מחבלי החמאס מפילים רחפן של הצבא. זה קורה אתמול בבוקר בשמי דרום לבנון, כאשר החיזבאללה משתלט על רחפן. אבל כאשר הם מדברים עם גורמים בצה"ל, הם בהחלט לא מתרגשים מזה. לא דלף מכך שום מידע, לא איבדנו שום משהו משמעותי, כי בכלל הרחפנים הללו עולים 5-10 דולרים, הם כולם מיועדים לצילום, וברגע שהמפעיל שלהם מאבד את היכולת להשתמש בו, וברגע שהוא מופל, אזי מיד ניתן למחוק מרחוק את כל המידע שהיה ברחפן הזה, או ששידר וצילם הרחפן הזה. אם מדברים על רחפנים, שרה, אז אנחנו מדברים בערב הזה גם על אירוע שמתרחש באזור סוריה, גבול ישראל לסוריה, שעה שרוחת רואה צון. בכל תמים, בחסות החיזבאללה, ככל הנראה, הם מנסה לחדור לשטח שטר ישראל כדי לבצע תצפיות כאלו ואחרות. גם כאן הרחפן מגלה אותו ביחד עם התצפיתניות של צה"ל, עוצרים אותו, חוקרים אותו, ככל הנראה הוא גם ישוגר חזרה לשטח סוריה, אבל זה מלמד עד כמה היעילות גם של הרחפנים, גם של היכולות המודיעיניות והתצפיתניות שלנו, עושה את העבודה שלה, אבל זה מלמד גם על הרצון של החיזבאללה ושל הגורמים התומכים בו לעבור מצד לצד בכל תחום כדי ללמוד על יכולות צבא הגנה לישראל. ואם דיברנו על הצבא, שרה, אז הערב הזה בהנחיית הרמטכ"ל עוצר יציאות בכל היחידות הסגורות של הצבא. מה זו יחידה סגורה? יחידה שבה פחות מ-85% התחסנו, אלה יצטרכו, אלה שאין להם כמובן מספרים כאלה, יצטרכו להישאר בבית, לפחות עד אשר ירדו המספרים של עקומת הקורונה, גם היא מרקיעה שחקים בצה"ל, והבוקר הזה אנחנו עובדים על למעלה מ-2,500 נדבקים בצבא, נקווה שהם יחלימו בקרוב, לילה טוב. תודה קובי, אני עדיין לא שרה, אבל תודה רבה על הדיווח. וכעת את תחזית מזג האוויר מפי חזאי מזג האוויר ליאור סודרי מחברת מטאוטק. לילה טוב, ליאור. שלום הלל ולילה טוב. מחר, מזג האוויר החמים יוסיף ללוות אותנו בשעות היום. במהלך הלילה יחלו לרדת גשמים מלווים בסופות רעמים מצפון הארץ ועד אילת. ביום חמישי מזג האוויר יוסיף להיות מתעתע עם גשמים מדי פעם מלווים בסופות רעמים מצפון הארץ ועד אילת, עם חשש לשיטפונות בנחלי המזרח והדרום. עד כאן מבזק החדשות. שלום ולילה טוב לבועז גולן. לילה טוב. אז אנחנו רואים מצב ש... אני זוכר כמותו, אני לא יכול להגיד שאני לא זוכר כמותו, אבל הוא עדיין לא ברור ולא מובן לי, פשוט סרבנות לאיחוד במפלגות הציונות הדתית שלא מובנת לאיש. תשמע, זה לא רק שהיא לא מובנת, דיברתי על זה קודם באולפן הפתוח, האגו של סמוטריץ', אגו נפוח של אחד שמרגיש שמחזיק המון מנדטים, והוא לא מחזיק שום דבר. לא הוא, לא הבית היהודי, לא עוצמה, אף אחד מהם לא מחזיק שום דבר, אתה יודע מה, לבד בית, אני לא יודע אם היינו נבחרים עם הכמות קולות, אני לא אומר את זה בציניות, זאת האמת. והם, ללא איחוד,
הם מסכנים את מדינת ישראל, וצריכים להבין את זה. ואתה יודע מה, בניגוד לבחירות קודמות ואחרות, שתקפו את סמוטריץ' בעניין הזה, שים לב שגם מי שעוקב אחרי רשתות החברתיות, את בן גביר, את בן גביר לא תוקפים. תוקפים הפעם את סמוטריץ' ברשתות החברתיות, בן גביר קורא לו כל הזמן לייחודים, אומר לו אחרת, איך הוא אמר הבוקר כאן בערוץ 20, בן גביר, אחרת אנחנו שלנו נעבוד במשרד עורכי דין. בוא נלך ביחד כדי להציל, אחר כך שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אבל בוא נציל את המדינה, בוא נבנה כאן ממשלת ימין, אחרת אנחנו נהיה בחוץ, זה העניין. הסכנה היא שבסופו של דבר, שתי המפלגות לא יעברו את אחוז החסימה, זה די ברור, אנחנו לא נתלים יותר מדי בסקרים, אבל אין סקר שבצלאל סמוטריץ' עובר בלי האיחוד. גם אם האיחוד לא בטוח שהם יעברו. גם אם האיחוד לא בטוח שהם יעברו. זהו, אבל זה לפחות מינימום, לפחות תעשו את המעשה הזה, תנצלו את המעשה הזה, כי יהיו כמה כאלה שיבואו ויתנו את קולם אליכם, גם אם בוחרי הבית היהודי, סמוטריץ' או בן גביר, וגם כאלה שלא הצביעו פעם קודם, צריך לזכור שיש גם את נועם כאן בתוך הסיפור הזה. כמה אלפי קולות, אולי קצת יותר, אנחנו לא יודעים בדיוק כמה, שלא הצביעו בכלל בבחירות הקודמות חרדלים, ולכן האיחוד הזה הוא לא רק צו השעה, כן. הוא הרבה מעבר לזה, להציל את מדינת ישראל, להציל את הערים. אבל דבר אחד ברור, בועז, מבלי שהמפלגות של הציונות הדתית יעברו את אחוז החסימה, כנראה, או סיכוי קטן מאוד, שתקום ממשלת ימין אם ישרפו מאות אלפי קולות בחוץ. תראה, שוב, אני אומר, גם אם האיחוד הזה לא ברור מה יקום כאן, עדיין צריך למשוואה הזאת בסופו של דבר את בנט, ואני לא רואה בשום תסריט שבנט הולך עם ממשלת שמאל. לא רואה תסריט כזה, למרות שבנט ברשימה המסתמנת שלו יש איש שמאל מובהק. לא, אבל כמה מנדטים בנט יקבל להערכתך? לא יודע, אני חושב שהעשרה זאת תהיה הפתעה גם בשבילי. עשרה זאת הפתעה בשביל כולנו, אני חושב שהוא היום קונה גם תשעה. נניח שמפלגת הליכוד תגיע ל-37 מנדטים, אנחנו עדיין מדברים על 59 מנדטים ביחד עם המפלגות החרדיות. צריך את הציונות הדתית. צריך לומר על בנט דבר אחד, בחירות אחר בחירות, זה בנט שקד וכל היתר אנשים לא מוכרים. פחות מוכרים. יכול להיות שהוא חושש? לא יודע, זה ההתנהלות של האיש, תמיד להביא אנשים פחות חזקים, לא יודע למה, אני לא יודע למה, אולי זו תפיסת עולם. יש שם שמות, שמענו אתמול על מישהי חדשה שלא הכרנו אותה קודם, אנחנו כעיתונאים לא הכרנו אותה. רבים לא הכירו, ויש שם שמות לא מוכרים, יחד ברשימה זאת תוסיף את אביר קארה, שהוא לא כזה מביא קולות, צריך לומר את האמת, וגם לא מעט סיפורים שבזמן האחרון. אני לא יודע לאן הולכת ימינה, אני יודע דבר אחד, ימינה, האפשרות היחידה שלה זה תהיה לשבת בממשלת ימין, אם לא היא תגמור בכלל את הקריירה, וצריך לזכור שרק לפני שנה הימין החדש גמר את הקריירה, ונתניהו המשיך את הממשלה הזאת, בזכות זה הוא המשיך. אסכם את דבריך, אני באמת לא רואה תרחיש שבנט ייקח את קטר ראש הממשלה ויחבוש אותו לראשו, לא של לפיד, וודאי שלא על גדעון סער, אני בהחלט מסכים. היום עומר ינקלביץ' הודיע על פרישה, ובסופו של יום אנחנו גם רואים שם במפלגות השמאל שברי מפלגות שלאט לאט פורשות. יהיה איזושהי תפנית דרמטית ב-48 שעות שנותרו? כן, תראה, גם הדרמה כבר אפשר לצייר ממה שיש כאן. אנחנו מדברים על מפלגות ועל רסיסים שמתנהלות מול המפרק מספר אחת. ואתה יודע מה? אולי המחבר, מי שמנסה לחבר את הימין, צריך לפרק כדי לחבר חזרה את הימין. הזכרת את עומר ינקלביץ', לא יודע, אתה ראית אותה באיזה אולפן פעם, משהו, שרה. שסירבה להגיע לאולפנים, סירבה להתראיין, הכל כזה בחבא, עם כל הסיפורים שם של גנץ וסביבתו. לא יודע, אתה יודע מה, המפלגה כן. הזאת שעשתה רעש כל כך גדול, נעלמת כל כך מהר, הרבה יותר מהר מאשר ילתה. כן, חד משמעית. באמת לסיום הנושא האחרון איתך, הערב בתמרה אנחנו רואים יותר מ-10,000 ערבים, יוצאים ללוויית האדם שנהרג אתמול בחילופי אש עם שוטרים, יש לציין, לאחר שאותם שוטרים הותקפו בנשק אוטומטי. והנה, עיניך רואות, אנחנו לא רואים שם, לא מכתזיות, לא מחאות. לא, אני אגיד לך, תלביש אותם בצבע שחור, ונגמר הסיפור, ואז תראה את כל מה שאתה אומר שאתה לא רואה. תשים אותם בצבע שחור, תשים אותם לבושים כחרדים, ואז יש כותרות, ויש מכתזיות, ויש מכות, ויש עצורים ויש הכל. אז זה נכון שבלוויה, אני להבדיל אלפי הבדלות, אין בכלל קשר בין הדברים, אבל שבלוויה של האדמו"ר, מכתזיות לא היו שם והמשטרה לא זה, אבל אני לקחתי את זה למקום אחר. אבל שוב אני אומר, אתה רואה את כל אלה שמגיבים, ראינו גם את ליברמן היום עם איזה ציוץ, לפני איזה שעה קלה, עוד איזה קשקוש. מיותר לגמרי. בנושא הזה, כן, נתניהו לא הגיב על זה, ופה הוא לא מגיב על זה כי הוא קשור לזה, כל מיני... קשקשת כזאת של אנשים שאתה יודע מה משעמם להם, הם היו הרבה בחוץ
והם כנראה יישארו בחוץ, זה פשוט משעמם להם, ואין להם מה לכתוב וזה בעניין הזה, אבל מפרי הנחיות, כולם צריכים לבצע מעצרים בכל המקומות האלה, ולצערי לא עושים. עצוב, אגב, אותם מפרי הנחיות, השחיתו שם רמזורים ותמרורים, והעבירו צמיגים, והתעמתו עם שוטרים, פורעים, ערבים, לכל דבר ועניין. בועז גולן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, תודה. לילה טוב. הפסקת פרסומות קצרה, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו, וכעת לפינת הפרשנים שלנו, שלום ולילה טוב לעורכת הדין כנרת בראשי ולדרור קפח. שלום, לילה טוב. טוב. אז יומיים לסגירת הרשימות, אני רוצה דווקא להתחיל איתך כנרת, לאן לדעתך הימין הישראלי הולך? האם בסופו של דבר מהציונות הדתית תצא בשורה? אני לא יודעת להגיד לך אם מהציונות הדתית, אני מה שכן יודעת להגיד לגבי הימין, זה שאני חושבת שכל, יש איזה כמה רסיסי מפלגות שממש שואבות את ה, אפילו אם זה מנדטי, אפילו אם זה, אתה יודע, 0.משהו מנדטים, אני חושבת שזה יכול לגרום באמת לזליגת קולות, אני יכולה, היא יודעת לבוא ולומר שזה יפגע באמת בכוח של הליכוד אחר כך, ומה שייווצר בסיטואציה הזאת תהיה בעיה מאוד מאוד פשוטה, שאחר כך אנחנו עוד פעם נמצא את הליכוד מתקשה להרכיב ממשלה, עוד פעם סחטנות פוליטית, בנימין נתניהו צריך לבוא ולהציע משהו לסמוטריץ', וכל השאר, אתה יודע, זה אין מה לעשות, הם צריכים לקחת אחריות, וניתן לדוגמה את מה שעשה בוגי יעלון. כן. הוא עשה את זה במקום של אחריות, ואני חושבת שהם צריכים לקחת ממנו דוגמה, אם באמת אכפת להם, ובאמת הם רוצים, הם באמת רוצים שהימין ימשול פה, הם צריכים להסתכל על הסקרים, הם צריכים להיות מספיק מציאותיים, ולהבין שהם לא יעברו את אחוז החסימה. כן, ובדיוק בנקודה הזאת, דרור, אני רוצה לפנות אליך, הסקרים, גם של ערוץ 20, גם הערב בערוצים אחרים, ועוד כלי תקשורת, אנחנו רואים מגמה ברורה, גם בייחוד של כלל מפלגות הציונות הדתית, עוצמה, נועם, הציונות הדתית, הבית היהודי, ספק אם ביחד הם עוברים את אחוז החסימה, אך למרות זאת, התעקשות מצידו של סמוטריץ' לא להתאחד. מאיפה זה נובע? אני חושב שזה אולי סוג של חטא יוהרה. בצלאל סמוטריץ' קיבל פה המון המון מחמאות בשנים האחרונות, ובצדק, אבל אני חושב שהוא קצת שכח שהוא בסך הכל היה חבר כנסת לא במקום הראשון, במפלגה שהייתה ברשימה יותר נכון, של כמה מפלגות, אם זה הימין החדש, והאיחוד הלאומי, ותקומה, והבית היהודי, וכל אלה, גם הם בסופו של דבר גרדו את המנדטים הבודדים האלה. אני לא מבין בכלל מה ההתלבטות של סמוטריץ', באמת, צריך מיקרוסקופ כדי להבין את ההבדל בינו לבין בן גביר, הוא רואה שבכוחות עצמו הוא לא יכול. אם הוא היה יכול להגיע לעשרה מנדטים ואומר, תשמע, בן גביר אולי מעלה או מוריד לי, ניחה. פה אתה רואה שאתה במצב שבלעדיו, בלי בן גביר ובלי שאר הציונות הדתית, אין לך סיכוי, אתה אפילו לא קרוב לשם. אני לא מבין את ההתקשות שלו, נראה לי הבילים מצידו, וגם במועד א', ראינו שבסופו של דבר, הייחוד הזה, הבלוק הטכני הזה, הוא שהעביר אותם על הקסקס. כן, דרור, כנרת, כנרת טוענת, כמו שגם אני טענתי, שגם ביחד, הסיכוי שלהם הוא לא גבוה. הוא חסר סיכוי, וגם כמו שאנחנו רואים את סמוטריץ'. שם הוא עוד מגרד, שם הוא עוד מתקרב, שם הוא עוד, מה שנקרא, במשחק. בלי זה הוא בטוח לא במשחק, אז מה אתה רוצה לקרות את הבור שלך? כן, כנרת, אנחנו איתך. אבל יש כאן גם עניין אחר. בואו נדבר על סמוטריץ'. סמוטריץ' הוא באמת חבר כנסת ששמענו אותו, דעתן, מאוד מתחבר באמת לכל הנושא המשפטי שהימין מנסה עכשיו להוביל, ואני חושבת שהוא כן קול חשוב, ועם כל הכבוד, בן גביר מגיע מבחוץ, ובן גביר אין לו את הכוח, בטח לא לבד להגיע לשום מקום אחר, ואני חושבת שבאמת גם כאן, עם כל הכבוד שיש לי לבן גביר, ויש לי אליו הרבה כבוד, אבל אני חושבת שבאמת, אם אכפת להם באמת מהמשילות ומהימין, ואכפת להם שלא נגיע למצב של בחירות חמש, אני חושבת שהוא צריך להתעשת, כן. ולצאת, ולקחת אחריות ולהגיד, אנחנו לא נתמודד בבחירות האלה. כן, ומימין לשמאל, הפעם נתחיל איתך דרור, מרב מיכאלי על פי גורמים בסביבתה, נפגשת עם רון חולדאי, מציעה לו את המקום השני, אולם האחרון מסרב, יתרה מכך, שלח גם מגשש את צעדיו. האם בסופו של דבר אנחנו נראה איזושהי רשימת שמאל
מלבד יאיר לפיד בבחירות הקרובות? לדעתי אנחנו נראה, כי כנראה מסתבר שהם קצת יותר רציונליים מהימין, הימין קצת איזשהו חוטא באיזושהי קצת לפעמים יוהרה או משהו כזה, לדעתי כן, אני לא יודע אם גם שלח וגם חולדאי, אבל לפחות למרב מיכאל יש על מה להתמקח, יש לה קצת איזה בייס, יש לה קצת נתונים, גם אופר שלח וחולדאי אין להם באמת ערך אלקטורלי, אבל תסתכל על כך שחולדאי לא כזה קריטי לו להיבחר לכנסת, הוא עדיין ראש עיריית תל אביב, בניגוד לסמוטריץ', בן גביר ואלה, שכן חייבים את הייצוג הזה, ובהקשר למה שאמרת מקודם, כנרת, אני כבר מזמן חושב שסמוטריץ' צריך להיות משוריין בליכוד. כן, כנרת, אני רוצה לשאול אותך שאלה, הערב אני צפיתי בסקר שחוזה 7 מנדטים למפלגת העבודה בראשותה של מרב מיכאלי, ללא שום שריון, ללא שום חיבור, מפלגה שעד לפני כשבועיים הייתה עמוק מתחת לאחוז החסימה, גם מרץ בכל אופן נמצאת כרגע מעל אחוז החסימה. האם השמאל הישראלי מתעורר? אני חושבת שההרכב של מרב מיכאלי בפרט עם אותה חברת, עם אותה אישה ערבייה, עם הדעות הרדיקליות השמאלניות שהיא מכניסה, שהיא קוראת לצבא רוצחים, ושהיא קוראת צבא כיבוש, אני חושבת שמרב מיכאלי לוקחת את מפלגת העבודה שמאלה לכיוון הרדיקלי, ויכול להיות שזה באמת מה שחסר במפה הפוליטית היום. חסר שמאל אמיתי, מה שנקרא, שמאל רדיקלי כזה. והיום אני שמעתי את יו"ר ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, אומר שדווקא בהרכב הזה, שהוא דיבר עליו דווקא עם אותה מועמדת ערבייה שדיברתי עליה, ולמרץ הוא קרא מפלגות ציוניות, ואני חושבת שבאמת צריך באמת לבדוק את ההרכב הזה, אבל אין ספק שמרב מיכאלי משנה את הסיטואציה של מפלגת העבודה, מרימה אותה, אבל היא לוקחת אותה ובועטת אותה לשמאל הקיצוני של המפה הפוליטית. כנרת, עכשיו נתחיל איתך, פרשת שירה איסקוב, היום הפרקליטות הודיעה למעשה שהיא דוחה את ההצעה לעסקת טיעון מצד חיית האדם שניסתה לרצוח את שירה. מה לך ידוע בעניין? מגורמים שאני מכירה בפרקליטות ושאיתם שוחחתי, לא הייתה שום כוונה להגיע איתו לשום עסקת טיעון בשום שלב, אלא אם כן הוא היה חותם על 25 שנות מאסר. הפרקליטות רואים את התיק הזה כתיק חמור ביותר. זה עונש שהוא עשוי לקבל? בוודאי, זה מה שהפרקליטות תטען. היא תטען למספר, כ-25 שנות מאסר עבור בעונש שלו, ואני חושבת שלפרקליטות לא הייתה שום כוונה בכלל להגיע איתו להסדר פוליטי, להסדר טיעון. כן. אני חושבת שזה היה ספין של הסנגור שלו, שתפס פה איזושהי תאוצה, אבל הוא מנותק מהמציאות לגמרי. כן, מאלימות לאלימות. דרור, איתך אני רוצה לדבר על האלימות בדרום תל אביב. כמובן שכולנו ראינו את האלימות הקשה שספגו נערים יהודים ישראלים במגרשי הכדורגל. מה קורה שם? זה נראה כמו מדינה בתוך מדינה. זה בדיוק ככה, זה מדינה בתוך מדינה, זו אקס-טריטוריה אחת מיני רבות בישראל, ואתה יודע, מי שמטטה את הגחלים הלועטות מתחת לשטיח, בסוף כל הבית נשרף. תקפידו להסתכל על כך שמדובר פה כבר בדור הצעיר של המסתננים, זה לא הבני 40-50 שבאו לעבוד, זה חבר'ה נערים כאלה בשנות ה-20 לחייהם, קצת פחות, קצת יותר, זאת אומרת, זה כבר, אנחנו כבר קוצרים את פירות הבאושים של החוסר משילות הזאת, חוסר טיפול הזה, ולצערנו זה גם יכול להתרחב בקצב גידול הזה. כן, ללא ספק, אני מסכים איתך, דרור. ואם שניכם אני רוצה לעבור לעניין הקורונה, ערב הצהרה, גם של ראש הממשלה נתניהו וגם של שר הבריאות אדלשטיין, משניהם ניכר כי גורמי המקצוע וגם הגורמים הרפואיים למעשה מבקשים עוד זמן. יש התפרצות של המוטציה, בעיקר הבריטית, שכבר התפשטה מדן ועד אלעד, ברמה שקשה מאוד לעצור אותה. יתרה מכך, גם ראש הממשלה אומר, המשמעות של עוד 3 ימי סגר זה כ-200,000 אנשים מוגנים. כנרת, מה דעתך בנושא? תראה, אני חושבת שצריכה להיות מסגרת. אין מסגרת לסגר הזה.
אין מה לעשות. אנחנו לא, הציבור לא יכול לקבל כל פעם הודעה של היום סוגרים לעוד שלושה ימים והסגר מתרחב לעוד שלושה ימים. יש פה כאוס פוליטי, יש פה מפלגה שנקראת כחול לבן, שזו גופה פוליטית למעשה שעדיין מתנהלת בתוך המרחב הפוליטי, שהיא פוגעת למעשה באזרחים ובתחלואה ובבריאות, רק כדי שנגיע למרץ ולא נגיע למצב שבו נוכל להגיד יצאנו מזה באמצעות החיסונים, יצאנו בגלל המדיניות. הם מנסים לעשות פה כאוס אחד שלם. אנחנו צריכים להבין שבאמת יש, ראש הממשלה התקשה להעביר פה החלטות, אבל הציבור כאן צריך לקחת אחריות על החיים שלו ושלו בלבד, ולקום ולומר, זה בסך הכל עוד שלושה ימים, זה שישי שבת, זה לא יותר מזה, בואו נעבור גם את השישי שבת הזה, גם אם גנץ ינסה לעשות שרירים כדי לקושש עוד שניים וחצי קולות, אז אנחנו הציבור נהיה אחראים, אבל אתה יודע, אין מה לעשות, בסופו של דבר, זה רק הציבור. מסכים עם כל מילה. דרור, היום ודאי ראית הלוויה המונית בתמרה, למעלה מ-10,000 משתתפים בצפיפות, חלקם ללא מסכות, ויתרה מכך, משחיתים רכוש ציבורי. מה דעתך? טוב, אז דיברנו על אקס-טריטוריה, אז אנחנו מגיעים לעוד אקס-טריטוריה, גם שם, כמו שאתה יודע, החוק והסדר לא בדיוק חלים. אתה יודע, יש ציבורים שאנחנו גזענים כלפיהם בקטע של ציפיות נמוכות, זאת אומרת, מראש לא מצפים, אתה רואה גם בתקשורת, אם זה היה מדובר בחרדים, היית פה שומע שיחות על כמה הם הורסים את המדינה וכמה הם מפיצים מחלות, פה אתה לא שומע ציוץ. מדינת ישראל חייבת לקחת את עצמה בידיים, להתחיל להכיל את הריבונות שלה גם באקס-טריטוריה שבמשך שנים היא מזניחה, כי בלי זה אנחנו יכולים לשמור על הנחיות מעולה, אבל אם באזורים האלה לא ישמרו, הבעיה לא תיפטר. כן, שאלה עכשיו פתוחה לשתיכם. בג"ץ דן בחוקי יסוד, מי מנהל את המדינה הזאת? באמת זו שאלה? שאלה רטורית? שזה הבאת אותנו. אגב, עד עכשיו אני לא אמרתי דעתי בשום נושא, אז אני אתן לכם גם הפעם להתחיל. אולי אני אסכם. רמזת. כן, כן. אני אומרת, בג"ץ מנהל את המדינה, בג"ץ הוא הריבון, אין פה הרבה חוכמות, אנחנו רואים את זה, אנחנו שומעים את זה. אם בג"ץ לא היה הריבון פה, ברגע שהייתה מתקבלת החלטה להרוס בתי מחבלים, בתי מחבלים היו נהרסים, סימן קריאה, ברגע שהממשלה הייתה מקבלת החלטה לעשות בדיקות, לסגור את השמיים, לא לסגור את השמיים בעקבות מגפה עולמית, זה מה שהיה קורה. אנחנו רואים שבגץ פה מנהל אותנו, פוגע בנו לעתים יותר קרובות מאשר מה שנקרא תומך בנו ונותן לנו עוגן משפטי של זכויות. כן, דרור במשפט וחצי. קודם כל, על זה צריכות להיות הבחירות, לא על שום דבר אחר. ותסתכל, אתה יודע מה, זו כבר מצינו, זה שבגץ הוא הריבון, זה אנחנו יודעים, אבל תסתכל, תראה, אפילו בגץ כבר מתעלה על עצמו, מתעלה לרעה, אני אומר. הרי בגץ במשך שנים, התזה של אהרון ברק הייתה שחוקי היסוד הם החוקה של ישראל, ובשמם אפשר לפסול חוקים. עכשיו אתם פוסלים את החוקה, או דנים בחוקה, זאת אומרת, אתם כבר מעל החוקה. בשום מדינה אין דבר כזה, אבל במדינת חלם שלנו, במשפטוקרטיה שלנו, הדברים האלה קיימים. חד וחלק, ואם אני רק רוצה להגיד משפט אחד, על זה יהיה הבחירות, אבל אל תשכחו שברגע שעל זה יהיה הבחירות, בג"ץ יתערב בבחירות שעל זה הבחירות, ואז הוא לא יאפשר התערבות. יש לי פתרון, אבל זה לא התוכנית הזאת. כן, אני נוטה להסכים עם כנרת שבג"ץ יתערב ככל שהוא ירגיש שבאמת יש איזשהו חשש למעמדו. אם נבחרי הציבור שלנו שיכולות אימפוטנטים, אז בג"ץ יתערב. אבל אני מעט חולק על כך שעל זה הולכים להיות הבחירות הקרובות. אם יורשה לי ככה לסיום, על דעתי בעניין, בג"ץ הוא לא מנהל את המדינה. אסתר חיות ביחד עם אביחי מנדלבליט, הם אלה שמנהלים את המדינה. וההוכחה לכך היא שבהרכב השופטים שדנו בהריסת בית המחבל המתואב שרצח את עמית בן יגאל, אז היא מינתה הרכב שידוע שהוא פוסל הריסת בתי מחבלים, אבל לאחר הביקורת הציבורית בעתירה כנגד הריסת בית המחבל של שי אוחיון, היא מינתה הרכב שכן נוטה להרוס את הריסת בתי מחבלים, ובכך למעשה זאת שהקימה, או משתתפת יותר נכון, סליחה, לא הקימה את ועדת השתיים, וזאת למעשה שקובעת איזה שופטים לפי הסגנון שהיא מכירה על בוריו ידון באיזושהי עתירה, בסוף הדבר היא
ואותו אביחי מנדלבליט הכל יכול, הם אלה שמנהלים את המדינה. ורק היום חשפנו בערוץ 20, שנה וחצי בדיקה בעניינה של תומכת הטרור ריבה יזבק, איימן עודה, סמי אבו שחאדה, כל מתדלקי הטרור הללו, לא זוכים לשום התמודדות, לא מהפרקליטות ולא ממשטרת ישראל, בושה וחרפה. הלוואי שיהיה איזשהו צדק שיצא לאור. דרור קפח, עורכת הדין כנרת בראשי, תודה רבה ששוחחתם איתנו. תודה רבה. שיהיה לילה טוב. לילה טוב. לילה. ולכם הצופים, הפסקת פרסומות אחרונה וקצרה, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו וכעת. נאמר שלום ולילה טוב לדוקטור מרדכי ליפו, מנהל מרפאת כינור לב, שלום. שלום, שלום. אז אתה למעשה פיתחת שיטה ייחודית שהיא גם בעצם מטפלת בהתמודדות עם נגיף הקורונה. נכון, זו שיטה שעוסקת בהרבה דברים, שהמטרה שלה להשתמש במוזיקה לפי דופק הלב, ועל ידי זה לאזן מה שנקרא מערכת עצבית אוטונומית. יש שני סוגים של עצבים היקפים, יש את העצבים הרגילים שמאפשרים לזוז, להרגיש, ויש מערכת שנייה שמאוד מאוד חשובה, שקוראים לה מערכת עצבית אוטונומית, שהיא משפיעה על התפקוד של כל האיברים הפנימיים, כולל מערכת החיסונית, ועקרי דם, הריאות והמוח עצמו, ועכשיו אנחנו מדברים על הריאות, כן, זה מש, מאוד מאוד משפיע על, על הריאות, כן. על הנימים שבריאות. דוקטור ליפו, האם לשיטה שלך יש איזושהי את הצלחה ספציפית על חולי קורונה שאתה יכול לשתף אותנו? כן. אז לגבי חולי קורונה, קודם כל, בזמן טיפלתי בכמה חולי קורונה בודדים, אם ראיתי שיפור מאוד גדול עם השיטה הזאת, אחד מהם זה היה רב צבי טאו, שהיה במצב קשה בבית חולים, ועוד כמה אנשים רואים ממש השפעה, ולאחרונה אני חליתי בעצמי בקורונה לא פשוטה, הייתי זקוק לחמצן, לי ירידה בחמצון בדם, והייתי, והשתמשתי בשיטה הזאת, זה מאוד מאוד עזר לי במקום, זאת אומרת, אני עושה את הטיפול, ותוך רבע שעה אני רואה כבר שיפור. כן. השיפור נמשך. ואיפה באמת אפשר, מי שרוצה, לשמוע עוד ולהרחיב בטיפול שלך? אז יש לנו אתר אינטרנט, קוראים לו כינור לב, ופייסבוק גם, כן. כינור לב, זה השם. ללא ספק באמת נשמע טיפול מעניין וחדשני. האם יהיה איזשהו גורם מהרפואה הרשמית, הקונבנציונלית, כבר אימץ את הטיפול שלך? אנחנו היינו בקשר עם בית חולים הדסה, מחלקה קרדיולוגית, דוקטור גוטיסמן, וקיבלנו אישורים מוועדת הלסינקי לבדוק את זה לעומק, זה לוקח זמן. כן, ללא ספק. דוקטור מרדכי ליפו, מנהל מרפאת כינור לב, תודה רבה ששוחחת איתנו, לילה טוב. לילה טוב. וכעת אנחנו עוברים לפסוקו של יום, הפעם עם דינה דיין. דינה, לילה טוב. לילה טוב, מה נשמע? בסדר, אז לפני הפסוק שלך אני חייב לשאול אותך שאלה. גילוי נאות, אנחנו חברים כבר תקופה לא קצרה, אבל בכל זאת, אני באמת, היום ראיתי ציטוטים של אישה שמתמודדת ברשימה של מפלגה לאט שייכת, מפלגת העבודה. כל פעם אני מקווה שאני אומר את השם שלה נכון, אבתיסאם מראענה. שלמעשה היא העלתה איזשהו פוסט שמאוד מאוד צרם לי, שילדה שלה בט"ו בשבט, כנראה בבית ספר ביחד עם יהודים, היא אמרה חג הנכבה, משהו צורם כזה, אף אחד לא מוקיע אותה מקרב המפלגה שלכם? אתה יודע, זה דבר מורכב, אולי זה טיפה מתחבר לנו אפילו לפסוקו של יום. דינה, מדברת תמיד ישר ותכלס, תדברי גם איתי.
מה זה? מה אתה רוצה שאני אגיד? המפלגה שהקימה את מדינת ישראל לכאורה, כן? כי בסופו של דבר מי שהקים זה אבותיי ואבותייך, ולא אף בן גוריון כזה או אחר. זאת הבחורה שהיא צריכה להמשיך את מורשתו של בן גוריון? האישה שאומרת שהוא ביצע נכבה? איך זה מתכנס? אני מזכירה לך שאנחנו חיים לצד אזרחים ערבים במדינת ישראל. חלק מהם לא מקבלים את האתוס, לא שלי ולא שלך. אז יש להם את הרשימה המשותפת. בסדר, אבל פה דווקא אני חושבת שמפלגת העבודה שמכניסה פנימה בצורה כזאת, אישה כזאת, זה לא דבר כל כך רע, ואני מזכירה לך שבנימין נתניהו, שהוא ראש הממשלה של כולנו בחודשים האחרונים, עושה מהלכים מאוד מאוד, בוא נגיד, מקרבים גם לאנשים שמדברים הרבה יותר, בצורה הרבה יותר קיצונית מאבטיסיאם במפלגת העבודה. אז בוא, כאילו בוא רגע נרגיע שנייה את החיפושים האלה, גם הספורט הזה שמחפשים כל מילה וכל משפט של מישהו שאמר אי פעם, ולא מסתכלים רגע על מכלול. בסך הכל אנחנו, בוא נרגיע שנייה את ה... ישר אנחנו צריכים לגנות, אני לא מגנה. וכמו תמיד, כל ויכוח פוליטי עם אדם המתיימר להיות במחנה השמאל, נגמר בבנימין נתניהו, אבל אנחנו לא נתמה יותר את הפינה שקוראים לה הפסוקות של יום, ובואי תציגי בפנינו את הפסוק שבחרת. אז בואו נדבר על פרשת השבוע, שזה פרשת יתרו, ואנחנו דווקא הלכתי לפסוק של רשי, שמדבר בפרשה על בלב אחד, כן, כאיש אחד בלב אחד, שבאמת, אתה יודע, פרשת יתרו, אנחנו מדברים עכשיו על מי שחי לצידנו, שהם לא יהודים, יתרו ואני בעל התשובה, הוא בעל תשובה, משהו, אתה יודע, הבעל תשובה הראשון, והוא היה גם אבא של ציפורה, שהבת שלנו, ברוך השם, הבת הקטנה שלנו, נקראת ציפורה גם. אני מאוד אוהבת את הפרשה, פרשת מתן תורה, זה אחת הפרשות באמת הכי חזקות שיש. אבל למה בעצם רשי כותב שם כאיש אחד בלב אחד? כי אנחנו מדברים על מעמד שבאמת היה אחד המעמדות היחידים שבעם ישראל הצלחנו להיות כאיש אחד בלב אחד. כתוב, במקום ויחנו ויסעו, כתוב ויחן, זאת אומרת כאדם אחד, היינו בן אדם אחד. עכשיו זה באמת מעמד מאוד קיצוני לעם ששלושת אלפים כמה, 3,332 שנה, אנחנו רבים בלי הפסקה, כל הזמן. עכשיו תזכור, בתוך המעמד הזה עומדים לצידנו מה שאנחנו קוראים ערב רב, ואפילו המלאכים עומדים לצידנו, לא רק ערב רב, והם ביחד איתנו במעמד הזה, ביחד איתנו, כאיש אחד בלב אחד, הפוטנציאל הזה לקחת את המדינה הזאת, שכולנו חיים בה, כולנו אזרחים, חלקם לא יהודים, חלקם לא חושבים לא כמוני ולא כמו חלל, אבל בסופו של דבר חיים כאן ביחד, בטח בתקופה מאוד מאוד קשה ומאתגרת הזאת, ולנסות להגיע פעם אחת, להיות עם אחד בלב אחד, בלי כל המריבות האלה, ולנסות להתגבר על האתגר הנוראי הזה, שיש מבחוץ. אתה יודע, אתה אמרת לי עכשיו עליה, ואני התחלתי לתרץ, ובסוף יש לך את החרדים שהיום עוברים מתקפה אכזרית, ומחר בבוקר זה יהיה הציבור הערבי שיעבור מתקפה עוד יותר אכזרית. לא, הערב הציבור החרדי סופג מתקפה מאוד גדולה, כי חסידות תמרה מביאה למנוחות לכאורה איזשהו אדמור שם, אז כמובן שמצטגו... ראיתי את הציוץ המעולה שלך. נכון, דינה, תודה רבה ולילה טוב. אם אני רק יכול באמת להגיב לדברייך במשפט קצר, בסופו דבר ברור שאנחנו עם אחד בלב אחד, אבל חשוב מאוד מאוד לזכור שבסופו של דבר העם היהודי זה העם שלנו, וכמובן שאנחנו נכבד את הגר שגם נמצא כאן בארץ ישראל כל עוד, הוא לא קורא להשמיד אותנו, פשוט מאוד. מי שבעד מדינה יהודית ודמוקרטית בארץ ישראל, אנחנו מקבלים אותו באהבה. לסיום, דינה, תודה רבה לך כמובן. על זה, כן. על זה אין לנו שום מחלוקת. יופי, תודה. יופי, אז אני שמח מאוד. לסיום, אנחנו רק נגיד שכוחותינו עצרו לפני זמן קצר חשוד, מחבל, שחצה את גדר המערכת בדרום רצועת עזה לשטח ישראל. לא נתפס עליו נשק, כך לפי טענת כוחותינו. יישר כוח ושהשם ישמור אותם. לילה טוב ושקט. תודה רבה שצפיתם בנו. עד מחר, שיהיה לכם לילה טוב.